ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. היום החכם זה גדי, מכיוון שאנחנו היום הוא החכם כי אנחנו שמחים שהוא יצא מהתאונה בשלום ושהוא חוגג איתנו את החג ושיחגוג איתנו עוד הרבה חגים ושכולם יהיו בריאים. חכם מה הוא אומר? רגע, לפני מה הוא אומר, אני גם רוצה להגיד. שקט. אני רוצה להגיד לכולם תודה. אומרים שזכיתי בלוטו עם אישה כזאת וילדים כאלה, אבל באמת כל אחד ואחד פה עזר לי ואין לי מילים להגיד כמה אני מודה וכמה אני מופתע על החיבוק שקיבלתי, על האהבה שקיבלתי, על התמיכה, גם אני וגם הילדים. אז תודה רבה לכולם ומקווה שפסח הבא כבר אני אהיה... אתה תהיה על הרגליים, אתה תהיה הרשע, אל תדע. עכשיו תהיה החכם. חכם מה הוא אומר? הוא לא מצלם אותי, לא מצלם. והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. אף אתה אמור לו כהלכות הפסח. אין מפקירים אחר הפסח אף בקומה. אוקיי, אתה רוצה להיות הרשע? אבל אתה צריך לקרוא מהספר. יאללה, רשע, מה הוא אומר? תקרא. די. אז אני אקרא במקומך. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם ולא לו, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, ואף אתה יקרא את שיניו ואמר לו, בעבור זה עשה אדוני לי וצאתי ממצרים, לי ולא לו, אילו היה שם לא היה נגאל. עכשיו הטעם זה גיוש. מה זאת ואמרת אלינו בכל אחד והוציאנו אדוני ממצרים בית עבדים. עכשיו רגע, ושאינו יודע לשאול אנחנו נעשה את יובל ואושר ביחד. יובל אני לא יודע לשאול. אז ענת. רגע, שכחתי. לויקי, שאינו יודע לשאול. אבל אני כן יודע לשאול. נו, קדימה, תשאל. נו. לא חשוב, נו. אז ענת, יאללה, ענת, קדימה תורם. נו, רגע. שקט רגע. אני? אתה. בסדר, טוב. לפני שאני אקרא את הברכה, כן? יש לי משהו להגיד אבל לגדי. אוקיי, אז קום תגיד לגדי. כן. מה זה לא יודע לשאול? וואי. אני לא יודע לשאול, מה לעשות? העדות
סדר, סידרנו את הכל, אנחנו עכשיו את השאר נעשה בקיצור. אוקיי? כי הדבר החשוב נעשה כבר. אמן. טוב. כמה קרה? אחרי זה יעשה סיבוב. אוקיי, אז אנחנו... דוד, כמה קרה? אוקיי. דוד, כמה? את יכולה להפסיק עם ההצגה של